להופעה, בואו להופעה, בואו להופעה. בואו להופעה, בואו להופעה, ככה, נכון? וכל אחד שר פעם אחת בואו להופעה. אבל אולי ממש גם עם כל הפרטים, כאילו כמה עולה, איפה קונים. כמה עולה? 60 שקלים. בואו להופעה, זה עולה רק 60 שקלים. 10% הנחה לתושבי תל אביב. בואו להופעה, זה עולה רק 60 שקלים. ויש 10% הנחה לתושבי תל אביב. אז זה ממש שווה אם אתם גרים בתל אביב ואוהבים לשמוע פסנתר. בואו להופעה, בחייאת, מה אכפת לכם? רק 60 שקלים. בואו להופעה, נו באמת, על מה התכוונתם להוציא 60 שקלים? זה בקושי מספיק להימנע במסעדה. והרי מוזיקה זה אוכל לנשמה. למה לא תזינו קצת את הנשמה? זה עולה רק 60 שקלים. ואם אתם אוהבים פסנתר אז בכלל אין על מה לדבר. אם אתם אוהבים פסנתר אין על מה לדבר. אם אתם אוהבים פסנתר העניין סגור. עכשיו רק נשארה הבעיה של החניה.